דברי ברכה אחרונים, הרב אברהם ישעיהו שטרן, מנכ"ל קריאת בנות. צהריים טובים, פשוט אחד, מי שנשאר בכל אופן. אני במשך שעה וחצי שאני יושב פה, ניסיתי ללמוד את השמות שאני אוכל, אבל אני רואה שנשארתי רק עם ידידי הרב מילר, ואת הרב קסל. פשוט הקהל הקדוש, אני רוצה כילוי נאות ש... אני עומד פה בתפקיד של מנכ״ל קריאת בנות, אבל מי שיסד את זה זה אבי זיכרונו לברכה. אז יש פה חלק מהאנשים שהם בעצמם יסדו את המוסדות, אבל זה לא אני, אבל אני ממלא מקום. לפני, ברשות ידידי הרב ברונו, שאנחנו כבר שנים רבות הוא ליווה את המוסדות שלנו עם כל מיני סרטי תדמית, תודה רבה גם על היום הגדול שעשית. לפני כמה חודשים הייתי בארצות הברית וניסיתי לעניין אישה עשירה מאוד גדולה שתתרום לנו פרויקט גדול. והיא שאלה אותי שאלה מיד בהתחלה, מה מייחד אותך בשוני מכל המוסדות שמטפלים, יש הרבה מוסדות שמטפלים בנוער בסיכוי, בנוער בסיכון, ולקח לי כמה דקות לחשוב באמת מה מייחד אותי יותר מכולם. אמרתי, אנחנו עושים דברים גדולים, אז אמרתי לה, אנחנו בית. ואמר לי, מה זה אומר בית? ואני רוצה רק לתת דוגמה אחת. דבר ראשון, אני רוצה לתת טיפ לכל מנהלי המוסדות שעדיין נמצאים איתנו בעולם, שמתעסקים בנושא הזה. אנחנו, יש לנו מוסד לבנות, שבאים מרקעים קשים, חלקם יתומות, חלקם יתומות עם בעיות קשות. בשנת 2019, אנחנו נושקים ל-2019, מי ששולח היום למוסד, לפנימייה, יש סיבה, היום התפיסה היא כבר לא להוציא מהבית, מי שכבר כן נמצאת בפנימייה, היא חייבת להיות, זה מקרים מאוד קשים. ואני אומר, הטיפ הזה שמי שמצפה לקבל פידבק מאותם נערים או נערות, אז שלא ייכנס לתפקיד הזה, זה חסד של אמת. יש כן, אחרי שמתחתנות ומקימות בתים, יכול להיות כן מצב שמגיעים אלינו להגיד תודה, אבל בשעת מעשה, העבודה היא חסד של אמת. יש אפילו טענות והרגשה שאנחנו מקבלים תרומות על חשבונם, ולפעמים העבודה היא מתסכלת, אבל מי שמרגיש שליחות, אז אני חושב שזה העבודה. אבל אני רוצה רק לספר סיפור, מה זה בית? לפני 15 שנים, הייתי בפנימייה, והאם הבית אמר לי שיש איזה בת שבוכה באחד החדרים והיא לא רוצה ללכת לבית הספר, והיא רוצה לדבר איתי. וניגשתי לתלמידה והיא כל הזמן החזיקה את היד על הפה, והיא בוכה והיא מתביישת, שאלת אותה מה הבעיה. באיזשהו שלב היא הורידה את היד וראיתי שאין לה שיניים. והיא אומרת לי, תשמע, הרב, בעזרת השם, אני בת 12-13, יבוא היום אני צריכה להתחתן. היא הגיעה מרקע מאוד קשה של גירושים והזנחה קשה, והיא הייתה ילדה שעברה התעללות. והיא נפלה בין הכיסאות, במשך השנים עקרו לה עוד שן ועוד שן, היא נשארה עם שלוש או ארבע שיניים שלה. והיה לה איזו תותבת של מה שהיה בזמנו, שהכרנו את זה מהסבתות, ששמו את השיניים בתוך הכוס בלילה. וכל פעם ברונו, אתה זוכר את הסיפור, וכל לילה הייתה שמה את זה בבושה, והיא אומרת, אני אפילו לא יכולה לחייך. כל פעם שהיא מדברת, פתאום השיניים בורחות החוצה. אני זוכר שדיברתי עם אבא זיכרונו לברכה, והשקענו, שמו לה ממש, בנו לה טיפול, שיניים חדשות, ב-$90,000. זה רק מקרה אחד, רציתי להגיד מה זה בית שהנתינה היא בלתי נגמר. זאת אומרת, מקסימום שאפשר אולי יותר מבית במידה הזאת, אני לא רוצה להאריך, אני יודע שכבר רוב הציבור אינו איתנו, וגם אלה שנמצאים פה כבר רוצים את ארוחת צהריים. אני רק רוצה להגיד, כמו שהרב גרוסמן שליטה שהיה איתנו אמר, אנחנו באמת מעוניינים לעזור.
ומי שיושבת פה, או שאנשי מקצוע שיודעים על בנות שצריכות, יש לנו ברור שמקום מאוד מיוחד בירושלים, עכשיו במרכז הכי, מקום מרכזי בירושלים, מקום שמצד אחד הוא מרכזי, מצד שני זה משהו בפני עצמו. אנחנו מאוד נשמח לעזור למי שצריכה את העזרה שלנו, יש לנו צוות מאוד מקצועי, ובעזרת השם, תודה שוב פעם מיסטר ברונו שנתת לנו את ההזדמנות, שהקדוש ברוך הוא יברך את כולנו, שיהיה לנו הצלחה.